בואו איתי לעשות סיבוב, שאני אגיד לכם איך זה לכם. יאללה, הגעתי, עשיתי את הרוב האלה, אז שנייה נחזיר את זה למקום וכן, נקפל את זה. שנייה. 3, 4. שנייה אסדר פה את כל השיטה ואני אחזור לכם עוד. חברים, אם מי שעכשיו ישים לייק וסאב, אז אני אשים לו בחזרה. וגם אני אעשה לכם הול קנית על מה שקניתי. אחר כך אני מוציאה את הקופסת תכשיטים וסיימתי לסדר. זאת אומרת, הקופסת ציפורניים. ככה זה נראה. ואם אתם רוצים את המארז הזה, אז יש מארז שאני מוכרת באתר שלי. וואי, זה פיזית. זה דבק שהוא נשפך וזה חדש ולא השתמשתי בזה. לא, אני פשוט אימא. זה כאלה. זה בשביל לשייף, אבל אני ככה. אני רשת שהייתה לטיפור, אבל כבר לא לי. לא יודעת למה, אבל אני חולה, זה אהבת חיי, לא יודעת. אם אתם שואלים למה זה אהבת חיי, כי זה כל כך יפה, וגם יש לי פרנץ', אני מאוד אוהבת פרנצ'ים. זה קניתי בסקר, ולא הבנתי למה הם לא מוכרים את זה, לא הבנתי, מה הלו"ז, מה הקטע, מה. אם צריך אני אשאל 500 שקל, לא יודעת, זה אחד היפים, אני לא צוחק שאני אומרת, זה כאילו, what the fuck, זה דפוק. לא שאני עושה אפקטים, אני לא צוחקת, זה דבוק, תראו. מה, אני אפתח את זה? כאילו זה, אתה מכיר, זה כאילו אני באייפון, אתה מכיר את הקלה, אבל שלה מילה ומילה שלה, מה אני מלכת. תבין מה היא חולמת, היא רוצה הכל ובגדול. תקשיב טוב, רגע שנייה. זה הציפורניים שאני רוצה, אז נשים ונחזור. זאת אומרת, אוקיי, תראו את השילוב שלי. הציפורניים האלה, אלה מטופטן, וזה כבר פעם אחת שאני קונה אותם. אני קונה מטופטן וסקרה, נדירים. ובשיין ובאלי אקספרס אני גם קונה, אבל לא תמיד. וחשוב לי להגיד לכם ששל טופטן זה עם דבק, זה בא עם דבק, ושל סקרה זה בא בלי דבק. וזה פיזית לא נפתח לי. גם הייתי בשירותים, ובמחל שירותים ניסיתי לפתוח את זה, וזה לא נפתח. רגע, אני אעשה 5 דקות, תנו לי רגע. תודה לאל. עכשיו נפתחו כל הקומות. כל רגע משגעים אותי בקבוצה. תודה לאל, צריך לפתוח את כולם. חכו רגע, אני אשים ואני אחזור לכם, כי לא נשאר לי הזמן. טוב, יאללה, חלק 2, יאללה, ביי יוש.